Et là, Kronos va nous voir le Birkinau. Et nous, le Kamanashima, il y a des caronnes. Avant la yasse, הייתי פעיל בתנועה והייתי ראש גדוד והיו לי שם חניכים וחניכות אבל היה שם זוג שתי תאומות, שתי ילדות הם היו יתומות אני כבר הייתי עם רגל אחת בקרון שמעתי קוראים בשמי הספתי את ראשי וראיתי שם את שתי הילדות האלה עמדו ונתנו לי סימנים שהן כאילו שמחות שנהיה יחד באותו הקרון. הקרון החל לנסוע, ואני ככה התיישבתי על הרצפה, ישיבה מזרחית, וראיתי בין רגלי העומדים, ראיתי אחת משתי הילדות האלה, משתי התאומות, שוכבת, מקופלת ככה כמו עובר, וראיתי שגופה מפרקס ותיארתי לעצמי שהיא בוכה ואז חשבתי למה היא בוכה? היא בוכה מנסתם, היא מפחדת, כולנו מפוחדים אבל אני ראש הגדוד שלה, אני מחויב לעודד אותה איכשהו פילסתי את דרכי אליה ואמרתי לה, תראה אל תפחדי, אל תפקי נהיה ביחד, נעזור זה לזה. לא נתתי את דעתי לכך אם יש כיסוי לדבריי או לא, ככה דיברתי. ואז אמרה לי אחותה, אבל סרולק, היא לא בוכה בגלל זה שהיא מפחדת. היא בוכה כי היא צריכה והיא נורא מתביישת. תחשבו על הסיטואציה הזאת. הילדה הזאת בוכה כי היא צריכה פיפי והיא מתביישת לעשות פיפי לעיני אנשים זרים. סבלן של הנשים היהודיות היה קשה שבעתיים מהסבל שלנו הגברים.